שלום לכולם, איזה כיף להיות פה, גם מבחינת הקורונה שאפשר להיפגש לא בזום, גם מבחינת המיקום שלנו בגן הבוטני, וגם מבחינת הנושא שהוא קרוב לליבי. בחלק מהדברים אולי אני אחזור על מה שאמרה השרה, אבל טוב, יכול להיות שדברים נכונים, אפשר להסכים עליהם. אז שוב שלום לכולן ולכולם, שלום במיוחד באמת לשרה תמר זנדברג, אנחנו מאוד שמחים לארח אותך, ואני אגיד משהו אישי, לי אישית יש ציפייה מהממשלה הזאת וגם ממך ספציפית, דווקא בנושאים הירוקים, שאני חושב שיש מקום הרבה לעשות, ואני מקווה באמת שיעשו הדברים. העיר ירושלים גאה לארח את הכנס ושל הפעילים למען קיימות ואיכות סביבה. כמו שנאמר פה, הכנס עוסק בשנת השמיטה, מצוות השמיטה היא באמת רעיון נועז וחריג, וזו מצווה שהיא בעצם מצווה חשובה מאוד מהסוג מצווה של חברתית. השמיטה מזמינה אותנו לעצור לשנה אחת את המרוץ, לעצור את השליטה שלנו בחיים ובטבע, לעצור את השיעבוד. זו הזדמנות לזכר בדברים שחשובים לנו באמת, ולא זוכים ביום יום להתייחסות הראויה ולרצינות המתבקשת. גם באמת לפעמים לא לעשות בטבע, כמו שאמרה השרה, אבל גם אולי צמצום פערים כלכליים, דאגה למי שנמצא עכשיו למטה וצריך עזרה, והזדמנות להתבונן מחדש על הסביבה שאנחנו גרים. משבר האקלים, אכן, כמו שאמרה השרה, אנחנו בתקופה האחרונה מבינים שמשבר האקלים זה לא משהו שהירוקים, האזויים, או כמו שמכנים אותם בכל מיני בוועדות תכנון או מאבקים תכנוניים שישנם, אלא זה בעיה שהיא קיימת כאן ועכשיו, והיא מושפעת מאיתנו, ואני באמת מקווה שהנושא הזה יתפוס הרבה יותר מקום, גם בשיח ובעיקר בפעילות. האקלים משתנה ומשתנה בגללנו, וזו האחריות שלנו לנסות ולצמצם את הנזקים וההשפעות למעננו, אבל בעיקר למען הדורות הבאים. אני מאוד מקווה שהשנה והתקופה הקרובה יוקדשו בעיקר שנת השמיטה לעשייה וקידום מדיניות בתחום הקיימות, איכות סביבה ושמירה על כדור הארץ. לגבי עיריית ירושלים, אני חושב שאנחנו, עיריית ירושלים, עושים מאמצים לטפל בנושא של משבר האקלים ושיפור איכות הסביבה, יחד עם ראש העיר, ובמסגרת תוכניות בכל מיני תחומים. אני אתן כמה דוגמאות, פרויקט הקמת עמדות לטעינה לרכבים חשמליים, שזה דווקא זה התחום שלי של החנייה, שבו אני טיפ-טיפה חורג מזה שאני ירוק מוחלט ויש ביקורת, אבל לפחות אני עומד על הנושא הזה שבכל חניון יהיה עמדת טעינה לרכבים חשמליים. הגדרת ירושלים כאזור מופחת מפליטות ואיסור כניסה לרכבים מזהמים, תוכנית מתאר לאתרי טבע עירוניים. אני חושב שיש לנו בעיה שיש אתרי טבע עירוניים שהרבה פעמים בא תורם נותן כסף ואז אנחנו באמת מקלקלים, כמו שאמרה השרה, יש עכשיו מאבק בגן צ'רלס קלור שאנחנו שותפים לו, ועוד כמה דוגמאות שאני אתן. פרויקט הפאנלים הסלולריים על גגות ירושלים, מהפכת שבילי אופניים, עוד, יש לנו עוד מה ללמוד מערים אחרות, אבל יש שיפור דרמטי, אפילו פה באזור שיש שביל אופניים, לא כולם ירושלמים, שהולך לכל האורך, מאזור צומת פת ובעצם עד הכניסה לעיר. כמובן, הרכבת הקלה והתחבורה הציבורית שגם צריכים לתרום, חינוך ירוק. עכשיו, אני חייב להגיד, זה לא מה שכתבו לי, גם בתוך העירייה ובירושלים יש לנו מאבקים, ואני לא יודע כמה מפה ירושלמים, אבל בין אם כן ובין אם לא, אנחנו או אני צריכים אתכם, אנחנו מנהלים עכשיו כמובן רכס לבן וההפרדה המפלסית, יש לנו עכשיו מאבק על תחנת משטרה במצפה טל, יש לנו את אזור עמק הזיתים, שמעתי על תוכניות לבנות בעמק המצלבה, אז אנחנו בהחלט, אני לפחות משתדל, והרבה פעמים, בוא נגיד במתח בין סביבה לפיתוח, אני בצד של הסביבה. פה ושם חריגים, אבל בגדול אני בצד של הסביבה. עוד פעם, אני גם הוליך בעיריית ירושלים, להוציא את הכלים החד פעמים, ולהשתמש בכלים, פחות אצלי בלשכה, אני שוטף את הכלים, ואני מקווה שנכניס מדיחים גם בכל קומה, אז אולי זה משהו קטן, אבל בכל מקרה הוא סמלי, וכמו שאמרנו, אין דבר קטן. עוד פעם, מי שירושלמי או מי שלא ירושלמי, בכל נושא של נושא הירוק, אני מזמין לפנות אליי, ואני בדרך כלל מנסה להתגייס. לסיכום, אני רוצה באמת להביע תודה, גם לאגף חברה, לקורין, לאדר, לאליסף, שלא נמצא פה אבל היה ויגיע. כל הכבוד. אני רוצה להודות לשותפים שלנו, מרכז אשל לקיימות, הגן הבוטני, התנועה המסורתית ושמיטה ישראלית.
ולכולכם שהגעתם, מקווה שביחד נצליח לשמור יותר על הסביבה.